חג אביב שמח, כתבה ריקי זקן. הלחיים אדומות פתאום, יותר מתמיד. פתאום הגיע חג אביב. חילי חילזון מציץ מקונחייה. חפרפרת מוציאה ראשה מתוך האדמה. היום לא חופרת החפרפרת. היום גם היא איתי רוקדת. וחיפושינה לא תנוח הקטנה, לחילי חילזון נשיקה שולחת ובורחת. מוצאת גם אותי בשדה הרחב, גם אני אינני נח. ועל החיים אדומות יותר מתמיד, פתאום הגיע חג אביב. השמש נותנת ביד רחבה, חום ואהבה לסביבה. מלטפת השמש את הפרח, מלטפת ראשו של עץ קרח. אני שמח היום יותר מתמיד. כולנו רוקדים כי יגיע חג אביב.